days go on and on, and the nights just seem so long. Even food don't taste that good. Drink ain't doing what it should. Things just feel so wrong. Baby, when you're gone, yeah. אורחים נכבדים, שלום. אנחנו נאלצים לקטוע את הערב המשמח הזה כדי להביא לידיעתכם את הסיפור האמיתי של ערב זה. עינב שניידר ועידן מעוז, הידועים לרובכם בתור החתן והכלה, הם למעשה זוג הסוכנים הידוע לשמצה, הסוכנים עין. זה מספר שנים שמנסים הסוכנים עין, ללא הצלחה, להשתלט על העולם. והיום, אני, הסוכן יוד, אנסה לחשוף את מזימתם של הסוכנים עין, על ידי לקיחת דמותו של הצלם המשפחתי, בכדי לראיין את הקרובים אליהם ולבדוק אם גם להם יד בדבר. טוב, אז שלום רב לציפי ולעמי, ההורים של עינב. שלום, לכתבנו לענייני משפחה. אז ספרו לי קצת על עינב, איך הייתה בתור ילדה? עינב הייתה ילדה מקסימה, ממושמעת, תלמידה טובה, אחת תמיד בתלם, לא היו שום בעיות איתה. ומה להגיד לך, הכי קרוב לשלמות. ילדה מקסימה. אוקיי. ומתי בפעם הראשונה ידעתם שלמעשה עינב רוצה להשתלט על העולם? למה היא צריכה להשתלט על העולם? על העולם, כזו ילדה מקסימה. אני מצטער, אני התכוונתי לצאת לחיים המשותפים איתה ועם בעלה החדש. זה כבר סיפור אחר ושונה, עם בעלה החדש, חיים אחרים, חיים של חברות, של שותפות, של קריירות טובות. אני מאחלת להם הרבה מאוד אושר ואושר וחדווה וכל מה שמאחלים לעצמם, והרבה מאוד פרגון ואהבה, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותם. זכור לי שעידן הגיע אלינו וסיפר לי שהוא רוצה לבקש את ידה, ורק לאחר הבחינה. למה הייתה לה בחינה קשה באותו יום, והוא רצה אחרי בחינה, ואני מאוד התרגשתי, ואני רואה את עידן כבן שלי כבר הרבה זמן. והתרגשתי וממש התלהבתי, וחיכיתי לרגע הזה שזה כבר יקרה, ופתאום שניהם הזמינו אותי לביתם ואמרו לי שהם יחליטו להתחתן, ומאוד מאוד שמחתי על כך. אוקיי. Okay, אז גם לעידן אני רוצה גם להגיד במיוחד שהוא כבן לנו, ואנחנו אימצנו אותו כדת משה וישראל כבן. אז שלום לשרה וזאב מעוז, הורים של עידן. שלום רב. שלום. אז ספרו לי, כמה זמן אתם מכירים את עידן? אתה יודע שאנחנו ההורים שלו, לא? כן, נכון, אוקיי. שרה, בתור גננת לחינוך מיוחד, הבחנת מתישהו שלעידן יש אולי כמה שאיפות מוזרות טיפה, אולי משהו שקשור לגורל העולם? בוודאי. מאז שהוא היה ילד קטן, אני ראיתי כבר שהוא רוצה לשנות את העולם. אוקיי, זה מעניין. כן. וזהו עידן. טוב. אתם מאמינים שהייחוד המרגש עם הסוכנת עין, עינב, הוא יהיה איחוד מוצלח? תשמע, לפי דעתי זה איחוד אידיאלי. אין איחוד טוב מזה. עינב ילדה רצינית, עם רגליים על הקרקע, יודעת בדיוק מה היא רוצה, יודעת ומייעצת, ועידן עם החשיבה היפה שלו ועם המעוף,
שניהם זוג מקסים, חוץ מזה שכם, את עיניו מכירים כבר 7 שנים, אז זה ודאי שזה יהיה הכי מוצלח בעולם, היא פשוט מקסימה. בסדר גמור. יש משהו שהייתם רוצים למסור לזוג הצעיר, לאחל להם אולי? כן, אני רוצה לברך להם, לברך אותם, שרק יהיה להם כל טוב, שיהיו מאושרים ביחד, ושגם יהיה להם קצת כסף, זה לא מזיק, והרבה בריאות ואושר ואושר. אני גם מברכת אותם בבריאות טובה, אושר, זוגיות טובה, ושיהיה להם הכי טוב בעולם, ושתמיד האהבה תשרור ביניהם וההבנה. זה הכי חשוב.